חייזר, רונית לוין, אנחנו במפגש שלוש פונקציית הביקוש. בואו נסתכל על הדוגמה הבאה. ירידה במחיר מוצר x תביא ל-א' עלייה בהוצאת הצרכן במידה ועקומת הביקוש גמישה בתחום הרלוונטי, ב' ירידה בהוצאת הצרכן במידה ועקומת הביקוש קשיחה בתחום הרלוונטי, וג' משלבת את שתי התשובות. השאלה הזו בעצם היא כזו שהפתיח שלה הוא חלק מטענה, וכדי שהעסק יתלבש נכון, אני צריכה לחבר את ההתחלה של השאלה עם התשובה, כלומר, לקרוא את זה כמשפט. בואו ננסה להסתכל רגע על הדוגמאות האלה ולשנות את הטענות לטענות חזקות או חלשות, כלומר, לקחת את הטענה ולקרוא אותה באופן מלא. ננסה לשנות את זה בעמוד הבא. אם מחיר מוצר x ירד, אז הוצאת הצרכן תעלה במידה ועקומת הביקוש גמישה בתחום הרלוונטי. זו טענה חזקה, וזו בדיוק אותה טענה או אותה משמעות שאלה, שאלה. אבל עכשיו אני יודעת מה אני צריכה לבדוק. אנחנו נשרטט עקומת ביקוש. מחיר המוצר ירד. קודם כל היינו בנקודה A, והוצאת הצרכן הייתה מכפלה של P1 כפול Q1. עכשיו בואו נניח שהמחיר ירד, ועל זה אני לא מתווכחת, כי הטענה אומרת שהמחיר ירד. הכמות עולה ל-Q2. עברנו לנקודה B. המכפלה של ההוצאה היא פי שתיים כפול q2. עכשיו, אם עקומת הביקוש גמישה בתחום הרלוונטי, אז המכפלה פי שתיים כפול q2 תהיה גדולה מהמכפלה פי אחד כפול q1. בואו נברר מתי זה קורה. כשהמחיר יורד, הכמות עולה. זה אנחנו יודעים מעצם העובדה שעקומת הביקוש יורדת משמאל לימין. אבל אם העלייה בכמות... בעקבות אותה ירידה במחיר חזקה ודרמטית יותר, אז כל המכפלה בנקודה B תהיה גדולה מהמכפלה בנקודה A. עכשיו, כאשר אחוז השינוי בכמות יותר גדול מאחוז השינוי במחיר, זה בדיוק מתאים למצב שבו גמישות הביקוש גדולה מאחת. לכן, אם בעקבות ירידה במחיר X הוצאת הצרכנים עולה, זה קורה אם עקומת הביקוש גמישה בתחום הרלוונטי, לכן הטענה הזאת נכונה. אני בודקת עכשיו את הטענה השנייה. אם מח מחיר מוצר X ירד, אז הוצאת הצרכן תרד במידה ועקומת הביקוש קשיחה בתחום הרלוונטי. שוב, שימו לב, אנחנו צריכים לבדוק. מה קורה כשהמחיר יורד, ומה הקשר של כל זה להוצאות של הצרכן? אז המחיר תמיד מתחיל מנקודה מסוימת, היינו בנקודה A, וההוצאה של הצרכן בנקודה A הייתה P1 כפול Q1. עכשיו המחיר ירד. לפי שתיים, והכמות עלתה ל-Q2. ההוצאה של הצרכן בנקודה B היא פי שתיים כפול Q2. עכשיו, כשהמחיר יורד, אנחנו יודעים שהכמות עולה. מה צריך לקרות כדי שההוצאה תקטן? כדי שההוצאה תקטן צריכה להיות ירידה גדולה יותר במחיר מהעלייה בכמות, כדי שכל המכפלה, תרד, הירידה במחיר צריכה להיות חזקה יותר מהעלייה בכמות. כך שבנקודה B ההוצאה של הצרכן תהיה נמוכה יותר מאשר בנקודה A. מתי זה קורה? זה קורה עם גמישות הביקוש קטנה מאחת. למה? כי כאשר גמישות הביקוש קטנה מאחת, אחוז השינוי בכמות יותר קטן מאחוז השינוי במחיר. עכשיו, אם בעקבות ירידה במחיר מוצר X, יש ירידה בהוצאת הצרכן, זה אומר שגמישות הביקוש קטנה מאחת. לכן היא קשיחה בתחום הרלוונטי. זה נכון, כמו שאמרנו, שאם בעקבות ירידה במחיר מוצר X יש עלייה בהוצאת הצרכן, יורד. אבל ההוצאה עולה, זה קורה בגלל שהכמות עולה חזק יותר. זה אומר שגמישות הביקוש גדולה מאחת בתחום הרלוונטי. לכן שתי הטענות הן נכונות, גם טענה אחת וגם טענה שתיים. אז מה הקשר בין הגמישות לבין ההוצאה? הוצאת הצרכן זה מכפלה של מחיר כפול כמות. ובגלל שכאשר המחיר יורד הכמות עולה, אז באופן עקרוני אנחנו לא יודעים מה יותר חזק. גמישות הביקוש עוזרת לי להחליט איזה גורם במכפלה, P או Q, חזק יותר. אם גמישות הביקוש גדולה מאחד, הגורם שמושך את המכפלה, את ההוצאה לכיוון שלו, הוא גורם הכמות. אם גמישות הביקוש... קטנה מאחד, הגורם שמושך את המכפלה לכיוון שלו הוא גורם המחיר. ואם גמישות הביקוש שווה לאחת, אין אף גורם שמושך את המכפלה לכיוון שלו, ולכן ההוצאה של הצרכן תהיה ללא שינוי. עכשיו, כאן המחיר ירד. כשהמחיר יורד, הכמות עולה. לכן ההוצאה עולה במקרה שבו גמישות הביקוש גדולה מאחת, ההוצאה יורדת במקרה שבו גמישות הביקוש קטנה מאחת. זהו הקשר.